אליעזר שקולניק טען טענה מהפכנית, שהייתה גרסה אחרת של התלמוד הירושלמי שהסתובבה באירופה בימי הביניים המוקדמים, ששונה מהגרסה שיש בידינו היום. הוא הגיע לזה כי הוא גילה שיש הבדלים קלים של ניסוח בין הנוסח שיש בידינו לבין הלשון שבה מצטטים את הירושלמי החכמים מאותה תקופה. עכשיו שתבין, מדובר במאות, אולי אלפים של ספרי ראשונים, שלכל ספר יש כמה וכמה גרסאות של כתבי יד. ואליעזר שקולניק עבר על כולם, במשך קרוב ל-30 שנה. פרויקט אדיר, אדיר, וגם עם הרבה יומרה. אבל אז, חודש לפני שהוא עמד לפרסם את הכרך הראשון של העבודה המונומנטלית הזאת, פרויקט חייו, חוקר אחר, פרופסור יהודה גרוסמן, לגמרי במקרה, מצא בתוך כריכות של ספרים במנזר איטלקי, כתב יד של אותה גרסה של התלמוד הירושלמי. מצא את המקור שהיה בידיהם של חכמי אירופה, בשלמותו. ובכך הפך את כל העבודה של שקולניק למיותרת. זה דווקא הוכיח את התזה של שקולניק, אבל גרוסמן פרסם את זה לפניו.